לי, תספרי לי על משה. משה היה בן אדם חייכן, הוא אהב את המשפחה שלו, שלא אהב את החיים הטובים, אהב לעשות מוזיקה. אהב את כולם, אהב אנשים, אהב שאנשים אצלו בבית ומארח אותם, ונהנה שכולם כיף להם, הם חייכים וצוחקים. משה היה רק חולה סכרת, משה לא היה לו שום מחלות רקע. נכנס לבית חולים, התחיל להידרדר, מסכות חמצה, אחר כך מכונת הנשמה. היה בסדר, דיברתי עם הרופא, אמר הכל בסדר, הכל תקין, מדדים תקינים, הוא מגיב. לא חשבתי, עשו לנו הצגה, אמרו לנו שזה קשור ללב, חלק הימני של הריאה, לא יודעת איך זה קשור. עשו לנו הצגה הרופאים, גילינו בדרך לא דרך את הכתבה הזאת, לא חשבתי שזה בא לי לרגע. התקשרה הסמנכלית שלי, חילו, הודיעה למה שיצא הודעה לעיתונות. עדיין לא מעכלת שזה בעלי בכלל. איך בהחייאה הראשונה הוא השתולל, כנראה ניתק איזשהו את המכשיר, לא יודעת, את המתק. ובהחייאה השנייה, שאני לא יודעת איך זה קשור, כבר לא הצליחו. שיחקרו ושיתנו לנו תשובה מה היה, איך היה אחרי השבעה. דורשים תשובות. אנחנו דורשים תשובות, אנחנו רוצים לדעת למה לא היה אנשים במחלקה. הייתה רק מנקה שלא ידעה איך לעזור לנו. נכנסתי לראות אותו גם אחרי שהודיעו לי שהוא נפטר. הייתי תשושה, כמעט התעלפתי. ניסיתי להסתכל סביבי מי יש מי נמצא, אף אחד לא היה. במקרה כבר לא יכולתי לנשום. ביקשתי מישהי שנמצאת שם שתוציא אותי, אף אחד לא היה.